לי עכשיו, אני רוצה לקשור בין שני נושאים שדיברו עליהם קודם והזכירו אותם ולרדת קצת לעומק כדי לבחון אותם. נושא אחד זה תפוצה גרעינית והנושא השני נורמליזציה. כביכול שני הנושאים האלה לא קשורים, אבל הם קשורים ועוד איך. בחזון 2030, Vision 2030 של סעודיה, מוקדש חלק קטן, לא קיבל הרבה בולטות לנושא הגרעיני. פיתוח גרעיני כמובן אזרחי. הצורך לגמול את הממלכה מנפט, מהתלות שיש לה בנפט, היא חלק מרכזי בחזון ובפעולות המבורכות בחלקן של מוחמד בן סלמן. אז איך מקטינים את התלות הזאת בנפט? חלק מהפתרונות גם גרעין. אז הממלכה החלה לצעוד בנתיב הגרעיני כבר לפני זמן רב, הרבה לפני 2016 ובנתיבים שונים שאני אזכיר אותם. היא נותנת למהלך הזה, הגרעיני, הצדקות שונות. הצדקות אנרגטיות והצדקות כלכליות. אבל באמת, בהקשר הגרעיני, היא מונעת בעיקר משיקולי נחיתות וחשש כבד מאיראן, בנוסף לשיקולי יוקרה ומעמד בזירה הערבית. בכירים סעודים מדגישים שהפיתוח הגרעיני הוא לצרכי שלום בלבד. אבל אנחנו זוכרים את בן סלמן עצמו שהצעיר, שעוד היה פרסונה גרטה בארצות הברית, שאם לאיראן תהיה פצצה, אז גם לסעודיה ומיד תהיה פצצה. אח של מוחמד בן סלמן, עבדל עזיז, מאימא אחרת, אמר שלממלכה יש עניין, הוא לא אמר את זה פעם אחת, הוא חוזר על זה כבר כמה שנים, לממלכה יש עניין להפעיל מעגל דלק גרעיני עצמאי. קרי, הם רוצים להשאיר אורניום. זה לא חדש, למרות כותרות העיתונים של סוף השבוע האחרון. הצערות אלה ואחרות מגבירות את החשש שמא המניעים הסעודיים הם לא רק הפקת חשמל והתפלת מים ודברים אחרים. כמו שתמיר ציין ועוזי, הסעודים מבקשים להעמיד עצמם כשווים מול איראן. אם לאיראן מותר להשאיר אורניום, אז גם לנו בוודאי מותר להשאיר אורניום. הזכרתי לתוכנית הגרעין הסעודית, יש דבר כזה, תוכנית גרעין סעודית, יש לה ארבע רגליים. הרגל הראשונה היא קורי כוח, הם רוצים קורי כוח כדי להפיק חשמל ולהתפיל מים, הם מסתכלים מערבה, מסתכלים מזרחה, ורואים לא רק את איראן, הם רואים את אבו דאבי, את איחוד האמירויות, שהקדימה אותם בעשור שלם אולי יותר, וכבר בנתה ארבע קורי כוח, הקוריאנים בנו להם, זה לא חשוב, שלושה מתוך ארבעת הקורים כבר מחוברים לרשת החשמל ומפיקים חשמל. סעודיה לא אוהבת את זה כל כך, אף אחד כמובן לא יגיד את זה. בשלב הראשון מתכננים הסעודים להקים שני קורי כוח, כבר נבחר להם המקום לחוף המפרץ, מפרץ הערבי. רציתי להגיד הפרסי בטעות, המפרץ הערבי. אני מעריך שגם הפעם הקוריאנים, סאול, לא צפון קוריאה, דרום קוריאה כמובן, הם יבנו את הקורים בגלל הניסיון שהם צברו בבניית הקורים האמירתים או האמירותים. הסעודים מקיימים מסע ומתן בהפסקות כבר עם שלושה ממשלים אמריקאים שונים, ממשל אובמה, ממשל טראמפ וממשל ביידן, כדי לעשות הסכם, הסכם 1, 2, 3 קוראים לזה מי שמכיר, לשיתוף פעולה בתחום הגרעין האזרחי. רק מה שמונע את ההסכם הזה עד עכשיו, הסעודים מסרבים לוותר על העשרת אורניום בשטחם, וכמובן, כי לאיראן יש, ומסרבים, אגב, גם לחתום על הפרוטוקול הנוסף של סבא, שיאפשר פיקוח רב יותר על מה שנעשה בשטחם. הרגל השנייה של תוכנית הגרעין הסעודית, זה תחום המחקר והפיתוח, הסתיימה בנייתו ממש בשנה האחרונה של קור מחקר קטן מתוצרת ארגנטינה, שהסעודים קנו, ממוקם ליד ריאד. הטענת הדלק, מוטות הדלק עדיין לא נכנסו לקור, כי זה מחייב הסכם חדש מול סבא שלא בנמצא. מדובר בקור מים קלים, בהספק נמוך, בעיקר נועד לצורכי הכשרת כוח אדם, להערכתי לא מדובר בסכנה של תפוצה גרעינית או פוליפרציה מסוג שוק שהוא. התחום הנוסף, הרגל הנוספת של תוכנית הגרעין הסעודית, היא נושא מדאיג מאוד, וזה מעגל הדלק הגרעיני, הסעודים רוצים להשאיר אורניום. זה לא חדש, הסעודים מצהירים כבר כמה שנים שהם רוצים להשאיר אורניום כדי לתדלק את הכורים שהם בונים.
לפני שנתיים כמדומני, במקרה מישהו הדליף לוול סטריט ג'ורנל והתגלה, התגלה מתקן ילו קייק, מתקן להפקת עוגה צהובה, השלב הראשון במעגל הדלק, בשלב הראשון בהעשרת אורניום, אגב, גם לצרכים אזרחיים וגם לצרכים צבאיים. As we speak now, ככל הידוע לי ואולי גם לכם, עד עכשיו לא התגלה מתקן להעשרת אורניום בערב הסעודית. אבל אני לא יכול לשלול את ההימצאות של מתקן כזה. התחום הרביעי של תוכנית הגרעין הסעודית הוא אולי המדאיג ביותר, וזה התחום שאני קורא לו קיצורי דרך. לערב הסעודית יש מערכת יחסים ארוכת שנים ורבת פנים עם מדינה ושמה פקיסטן. ישנם הרבה שמועות לגבי האופציה הפקיסטנית. ישנם מספר דרכים שבהן פקיסטן יכולה לסייע לערב הסעודית ביום פקודה. הצבא של רשקים, של מטוסי קרב פקיסטנים, תודה לך, על אדמת סעודיה, סיוע בהעשרת אורניום, ואפילו מתן הרתעה מורחבת, extended deterrence, מה שאנחנו מכירים מן העבר. אני מפנה אתכם למחקר עומק שעשינו פה במכון באשר ליחסי סעודיה ופקיסטן. אני רוצה להדגיש שאלה, וגם עוזי וגם תמיר התייחסו אליה. הדטנט, מה שאנחנו רואים פה באזור, ההסכם הסעודי-איראני, לא משנה כהוא זה את הרציונל הגרעיני של ערב הסעודית. איראן נותרה איום הייחוס המרכזי של סעודיה. המטרה של ההסכם עם איראן, ודובר על זה, זה של, או של הדטנט, קוראים לזה די-אסקלציה, הפחתת מתיחות. עכשיו, מוחמד בן סלמן רוצה לעצמו תוכנית גרעין. הוא רוצה לפאר ולחזק את מעמדו, וכמו שהזכרתי, הוא דן עם האמריקאים על הסכם לשיתוף פעולה בתחום הגרעין. אותו הסכם לשיתוף פעולה בין ארצות הברית לסעודיה שתקוע, הפך להיות לאחרונה מרכיב בסל הדרישות של הממלכה מארצות הברית בתחום הנורמליזציה, ופה שני הנושאים האלה מתחברים להם יחדיו. מעבר לאמל"ח מתקדם שהוזכר פה, ביטחונות מול איראן, אולי הכי חשוב, הסדרת היחס למוחמד בן סלמן, הוא רוצה לעוד להגיע לארצות הברית, להיות שוב מקובל. מעבר לכל הדברים האלה, הם מבקשים הסכם לשיתוף פעולה גרעיני, אלא בשונה מייחוד האמירויות, שוויתרה על העשרת אורניום בשטחה ועיבוד פלוטוניום, מה שנקרא תקן הזהב, הסעודים לא מוכנים כאמור לוותר בנושא ההשערה וכורחים את זה בהסכם. בעבר סעודיה הסתירה מרכיבים בתוכנית הגרעין שלה ובתוכנית הטילים שלה, אנחנו זוכרים את זה, ואני מאמין שגם היום יש מרכיבים לא ידועים בתוכנית הזאת. אבל תראו, זה לא אפקטיבי שישראל תתנגד לתוכנית גרעין כל עוד היא אזרחית בסעודיה. מה גם שיש תוכנית כבר באיחוד האמירויות. הסוסים בהקשר הזה ברחו מזמן מן האורווה. בינינו לבין הסעודים יש מערכת יחסים שקטה, ארוכת שנים, אם תרצו זה הסוד הכי פחות שמור במזרח התיכון היום. ראש הממשלה שלנו הצעיר, ממשיך להצעיר, השכם והערב על חתירתו להסכם שלום עם סעודיה. הסכם שלום ישראלי-סעודי, הסכם שלום ישראלי-סעודי הוא יעד ראוי, הוא יעד חשוב, נכון לישראל לערוך ויתורים במימדים שונים, בנושאים שונים, גם בנושא הפלסטיני, כדי להתקרב ליעד הזה של הסכם נורמליזציה עם סעודיה. אבל, וזה אבל גדול, ישראל צריכה לשקול האם המחיר של העשרת אורניום, למשל, הוא מחיר ראוי בתמורה לנורמליזציה. אני מציע שיתקיים דיון בנושא, והערב הזה זה זמן טוב להתחיל את הדיון הזה, כפי שלא התקיים למשל בנושא של ה-F-35 עם האמירויות. לעניות דעתי, הסכמה של ישראל, גם בשתיקה, למתן יכולת העשרה בערב הסעודית, היא מחיר גבוה מדי לנורמליזציה. זו דעתי, אפשר להתווכח. לדעתי זה מחיר גבוה מדי. אני רוצה לסכם. ערב הסעודית בחרה בחירה אסטרטגית בחיזוק הקשר עם ישראל. לדעתי היא חותרת לנורמליזציה. היא צועדת בכיוון זה לאט, יש התפתחויות חיוביות, כמו שתמיר אמר ועוזי, לאט אבל בטוח. הממלכה תמשיך להדגיש
את הרצון שלה להתקדם לקראת מציאות של מדינה פלסטינית, היא תדבק ביוזמת השלום הערבית כתנאי לנורמליזציה איתה, במקביל ליחסים שקטים שממשיכים עם ישראל. הטיסות שאולי יאושרו של ערביי ישראל לחאג' באופן ישיר לסעודיה אינה נורמליזציה מלאה, אלו פירורי נורמליזציה. המשך התהליך שנורמליזציה זוחלת זה מושג שפה טבענו במכון. אבל גם שתהיה התחממות ביחסים, ולדעתי זו שאלה של זמן עד שתהיה התחממות ביחסים עם ערב הסעודית, זה יהיה מודל שונה מהמודל של הסכמי אברהם, בכפוף לנסיבות ולרגישויות הספציפיות של הסעודים. ומה הרגישויות האלה, ובקצרה, ואני אמנה אותן, יש עדיין מתנגדים ככל הנראה בארמון, הזכירו את זה גם תמיר וגם אוזי, בתוך הארמון, בריאד לנורמליזציה, האבא, סלמן בחיים, וכנראה כל עוד הוא בחיים, יהיה קשה מאוד להתקדם בהקשר הזה. הנושא השני, החברה הסעודית היא עדיין חברה שמרנית. אם תקראו סקרי דעת קהל שיוצאים ויוצאים מהמפרץ, יש התנגדות, כ-70-80% מהאזרחים מתנגדים לנורמליזציה מלאה עם ישראל. הדבר השלישי, לסעודיה יש רגישויות אזוריות. איראן לוחצת בשקט ולא בשקט על הסעודים, על המפרציות הקטנות יותר, שלא לנרמל את היחסים עם ישראל, וללחץ הזה ולאיום האיראנים יש משקל. הדבר האחרון, וגם לו יש משקל מאוד גדול, אם הסעודים ילכו איתנו קדימה או לא, זה העולם המוסלמי. מדובר פה בשומרת המקומות הקדושים לאסלאם, ואם היא צועדת קדימה, זה יכול להיות בעל מחירים בהקשר הזה. משפט אחרון לפני שאני מסיים. התמורות שמבקשים הסעודים, תמורת נורמליזציה, הם בעיקר מהאמריקאים. זה נכון, אני גם מעריך שהם מוכנים להתגמש. שלום למנכ״ל משרד החוץ. התמורות שהסעודים מבקשים הם בעיקר מהאמריקאים, והם מוכנים להערכתי להתגמש בנושא הפלסטיני. אבל, וזה אבל חשוב, סעודיה תזדקק להציג איזשהו הישג בנושא הפלסטיני. איזושהי תמורה מישראל בהקשר הפלסטיני. אז נכון, לסעודים יש מרחב גמישות שהם יכולים לנוע, וסביר שהם יתקדמו מול ישראל, בואו נתפגש עוד שנה, שנתיים, נראה אם צדקתי, מתחת לרף המדינה הפלסטינית. דבר שני שאני רוצה להדגיש, ניסיון להאיץ בסעודים, שינרמלו ומיד, רק יפגעו במהלך ובסיכויים להבשילו. יש לתת לסעודים לנוע בקצב שלהם, זה נאמר פה קודם, קצב המדבר. והדבר האחרון, והוא חשוב, ההדלפות שיוצאות מירושלים או מכל מקום אחר בישראל, גורמות נזק גדול ליכולת להביא את הסעודים בסוף. חלק מהמניעים של אלה שמדליפים הם מניעים פוליטיים, פנימיים. אנחנו מכירים את זה. הממלכה מאוד רגישה להדלפות האלה, ובעבר היחסים בינינו לבינם, אפרופו איזו פגישה בנאום שהייתה או לא הייתה, היחסים הלכו צעד אחורה, כי הסעודים זעמו על ההדלפות האלה. יתרה מכך, ככל שאתה רוצה בהסכם, ואתה מצעיר על כך השכם וערב, אתה לא רק מביך את הסעודים, אתה גם מעלה את המחיר של ההסכם העתידי מולם. תודה.